והנה אנחנו רואים את אוקסנה קניזניק מאוקראינה מתכוננת לתרגיל. הקרקע שלה היא אלופת אוקראינה 95, היא הייתה מקום חמישי עם נבחרת אוקראינה באליפות העולם בדורטמונד. היא אלופת אוקראינה בתרגילי קרקע וקפיצות, היא אחת המתעמלות הטובות כאן בתחרות. בת 18. היא אוהבת לאסוף צעצועים מיוחדים. על סוס הקפיצות, יורדן יובצ'ב, מבולגריה. נראה מה תכין לנו המתעמלת הזאת בפס הראשון על הקרקע. יכולה להיות איזו הפתעה? או ש... אני מקווה שכן. אז בוא נראה. הפתעה לא כל כך נעימה, היא אמנם פתחה בצוק הערה. אבל כמו שראיתם, רגל אחת ברחה לה מחוץ לקווים, מה שהוריד לה עשירית מהציון הכללי. האוקראיניות דורגו במקום החמישי הקבוצתי אחרי רומניה, ארצות הברית, רוסיה וסין. בינתיים היא לא כל כך מצליחה בתרגיל על הקרקע, אנחנו ראינו אותה כרגע עושה בורג וחצי לפנים עם סלטה לפנים, אבל נפלה קצת לאחור ושוב יצאה מן המשטח. אז אולי הביקורת שאנחנו היינו נוהגים למתוח על מתעמלים ישראלים היא לפעמים לא הייתה כל כך מוצדקת, כי גם מתעמלים ברמה הגבוהה ביותר טועים. אין ספק, דני, התעמלות זה לא דבר בטוח. זה לא מתמטיקה. לא, בכלל לא. אבל הנה הסיום היה דווקא, נחיתה הייתה טובה לאחר הדאבל לאחור. סך הכל אני חושב שהיא גם מאוכזבת מעצמה, סך הכל... שתי יציאות מהמשטח, מיותרות. בת 16, מקום שני באליפות ישראל. ונחיתות לא כל כך מדויקות. השתתפה באליפות אירופה ושוודיה, מתעמלת במסגרת הפנימייה במכון וינגייט בהדרכתו של מיכאל ברשטיין. תחביבים, סקי מים ורכיבה על סוסים,